שלב 2, מציאת אביזרי החדר. אני רוצה לאבזר את החדר עוד לפני שאני מציב שם דמויות או מכשירי כושר. אז אני כותב בגוגל את הדבר הבסיסי הראשוני שאני אוהב באופן אישי, שזה צמחים. לוחץ עכשיו על התמונות. כעת אני רוצה לבחור את הצמחים, העציצים, שהם ללא רקע. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אני לוחץ על כלים, צבע ושקוף. כעת יעלו כל הצמחים שאין להם רקע. בואו נבחר. הסמן על התמונה, כפתור ימין, עתק תמונה, ואני אצרף אותה לשקופית. בדרך כלל, גם תמונת הרקע תהיה מסומנת, לכן הסמן צריך ללחוץ באיזשהו מקום אחר כדי לבטל את זה, וכעת רק לסמן את העציץ. אני גורר את העציץ, היכן שאני רוצה, שם אותו בפרופורציות המתאימות, וממשיך להוסיף עוד ועוד פריטים. אך שימו לב, עלולה להיות בעיה. לפעמים קיים רקע, ולכן אנחנו צריכים לעשות את הדבר הבא. ללחוץ על עיצוב אובייקט. בצד ימין יש אייקון שנקרא הסר רקע. אני לוחץ עליו. כעת הוא עדיין לא מושלם. אני רוצה בדיוק את העציץ, לכן אני עם הסמן גורר אותו. לא משאיר שום דבר סגול. כעת זה נראה טוב. ואז אני לוחץ על אשר שינויים. כעת העציץ שלי מוכן, להניח אותו היכן שאני רוצה, וכמובן בפרופורציות המתאימות. אם זה חדר גדול, העציץ הקרוב יותר יהיה גדול באופן יחסי לעציץ המרוחק, כדי לשמור על פרופורציות. וכך אני מעלה את כל יתר האביזרים של החדר. כעת הבזרתי את החדר בצורה בסיסית. כפי שראיתם מקודם, בחרתי אביזרים, הפכתי אותם עם רקע שקוף, או גזרתי חלק מהם, וכך למעשה אני בונה את החדר, את האבזור של החדר, עוד לפני שאני מעלה את הדמויות המתאמנות.